היי לכולם, היום אנחנו נשחק בהפי ווילס. כן, קניתי מיקרופון, רגע, מכאן זה לא יעבוד לי, שיט רגע. כן, אני יודע שהרבה זמן לא העליתי, כי לפני הרבה זמן קניתי והיה קצת בעיות עם המיקרופון. כן, אז בואו נשחק הפי ווילס. וואו. אוקיי. רגע. פליי. user level. search by name. מה נעשה? לא יודע, נגיד לעשות jump. לא. בואי נעשה משהו מכאן. אבל שיהיה. אי אפשר למות. אוקיי, אפשר. אוקיי, אי אפשר. פרו. אני פרו. לא! רגע. בוא נרד. אוקיי. לא זה, את זה. אוקיי. אני... מה זה? איך אפשר לעבור את זה? תרשמו לי למטה איזה משחקים אתם רוצים שאני אעשה, כי קשה לי להוריד, ותכתבו לי מה אתם רוצים שאני אוריד, רגע, ואז אני אוריד את זה, ואז אני אעשה את זה ויעלה לאתר, אם זה מה שאתם רוצים. וכן, רגע, ואם אתם רוצים תעקבו, בעצם לא משנה. אוי, וואו, אוי, לא, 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 פיו, יואו, זה מזל. ייי, וואו, אני לא יודע איך להוריד את זה, איך להוריד משחקים, אבל נראה לי שאני יוריד, אם אני אצליח מיינקראפט או משהו, אבל אם אני אצליח רגע, שיט, ניצחתי. טוב, זה קל לי מדי. אני אחזור אליכם בסרטון הבא, שכן יהיה לי משחק שאני אוריד, ועכשיו אני כבר אנסה. אז ביי.